שלום, שלום. אני... אני לא מאוד מעניינת, הייתי אומרת. אני... הייתי אומרת שאני קצת נפוחה, קצת... לא יודעת אם כולם רוצים להיות בקרבתי. אבל אני אגיד ככה, לי זה לא כזה חשוב. למה? אני לא רוצה, אני מתנפחת, אני הולכת, אני שוחה, אני הרבה דברים. אבל זה ממש לא אכפת לי, אני כבר הרבה שנים חיה לי ככה. וזה ממש נפלא, אני לא צריכה אף לא דגיגון קטן שיפריע למנוחתי. אני שוחה לי במרחבים, צוללת למעמקים, אוי, אני ממש נפלאה, ממש נפלאה.